מצאו פתרון פרטי למשוואה x בריבוע y תג פחות 1 שווה לקוסינוס 2y המקיים שהגבול באינסוף שווה לפאי רבע. טוב, אז אני מניח שמקום טוב להתחיל ממנו יהיה לנסות לפתור את המשוואה ולמצוא את הפתרון הכללי בטרם נמצא פתרון פרטי. ולצורך זה אני רוצה להזכיר זהות טריגונומטרית ידועה שאתם ודאי מכירים, זה שקוסינוס 2 תטא שווה לפעמיים קוסינוס בריבוע של תטא פחות 1. ואתם כבר יכולים לראות למה הדבר הזה עוזר לנו מאוד, מאחר שעכשיו את המשוואה שנתונה לנו נוכל לרשום בצורה הזאת. x בריבוע y תג פחות 1 שווה לשני קוסינוס בריבוע של y פחות 1. ובואו נוסיף 1 לשני אגפים, נקבל x בריבוע y תג שווה לשני קוסינוס בריבוע של y, וזו משוואה שכבר יותר נוח לנו לעבוד איתה. ובואו נזכיר גם שבכתיב דיפרנציאלי אפשר לרשום את y תג כ-dy ל-dx, ואז הביטוי שנקבל הוא ביטוי כזה. נקבל ש-x בריבוע כפול dy ל-dx שווה לפעמיים קוסינוס בריבוע של y. ואתם כבר יכולים לראות שהמשוואה הזאת היא משוואה פרידה, משום שאם נכפול באופן פורמלי את שני אגפי המשוואה ב-dx, אז אנחנו נקבל את הביטוי הבא. אנחנו נקבל x בריבוע dy, כן, כי dy חלקי dx כפול dx, אז ה-dx מצטמצם, שווה לפעמיים קוסינוס בריבוע של y כפול dx. וכל מה שאני רוצה לעשות עכשיו זה לחלק את שני אגפי המשוואה בקוסינוס בריבוע y ו-x בריבוע, ואז מה נקבל? נקבל דבר כזה, נקבל dy חלקי קוסינוס בריבוע של y, וזה שווה לפעמיים של dx חלקי x בריבוע. טוב, והמשוואה הזאת היא משוואה פריטה, את זה מאוד קל לראות, וחלקי x בריבוע כאן. ומאוד קל לנו לפתור אותה, נכון? אנחנו פשוט עושים אינטגרציה לשני האגפים, בואו נעשה כאן אינטגרציה, אז נקבל dt חלקי קוסינוס בריבוע של t, שזה שווה לאינטגרל של x של פעמיים האינטגרל הזה של u חלקי u בריבוע. ואתם יכולים לפתור את האינטגרל הזה בעצמכם. אני אגלה לכם שכאן אנחנו נקבל שטנגנס של y שווה לפעמיים ל-2 חלקי x ועוד קבוע אינטגרציה c, ומכיוון שטנגנס היא פונקציה הפיכה, אז אנחנו נקבל, אז אם אנחנו יודעים מה שווה טנגנס y, אז אנחנו יודעים גם למה שווה y. y שווה פשוט לארק טנגנס של הביטוי הזה, ל-2 חלקי x ועוד c. וזהו, פתרנו, קיבלנו לפנינו הפתרון הכללי של המשוואה שנתנו לנו. וזה לא היה כל כך קשה, וכשעכשיו נתנו לנו איזשהו טוויסט וביקשו מאיתנו למצוא פתרון פרטי מסוים. בדרך כלל כשמבקשים מאיתנו למצוא פתרון פרטי, אנחנו רגילים לראות את זה בבעיות התחלה. אז כאן יש איזשהו טוויסט כאמור, ומבקשים למצוא את הפתרון הפרטי שבאינסוף הוא מתכנס לפאי רבע. אז מקום טוב להתחיל ממנו יהיה לחשב את הגבול של הביטוי הכללי הזה. אז בואו נראה, אז לימיט, כן, לים, כאשר x שואף לאינסוף של yx, איזשהו פתרון שווה ללימיט של x שואף לאינסוף של ארק טנגנס של 2 חלקי x ועוד c, ומאחר שהארק טנגנס היא פונקציה שהיא רציפה ב-r, והביטוי הזה כאן הולך ל-0, אז אנחנו מקבלים שזה פשוט שווה לגבול ארק טנגנס של c. ואם אנחנו רוצים שזה יהיה פאי רבע, אז אנחנו פשוט צריכים לראות עבור איזה ערך של c, אם נציב אותו בביטוי הכללי,
נקבל שארק טנגנס של C שווה לפאי רבע. וזה זמן טוב להיזכר בעוד קצת טריגונומטריה, ולזכור שארק טנגנס של 1 שווה לפאי רבע. ולכן, אם נבחר C ששווה ל-1, נקבל פתרון פרטי, yx שווה לארק טנגנס של 2 חלקי x ועוד 1, וראינו כבר שהפתרון הפרטי הזה הולך פשוט לארק טנגנס של 1, שזה ארק טנגנס של פאי רבע באינסוף.